חבר'ה, מה העניינים? בניין 125 קליפטון פלייס בברוקלין. זה הבניין שאנחנו פה בונים. בואו נראה אותו בפנים, בואו ניכנס. נכנסים לבניין, בואו ניכנס. יהיו כאן שתי דירות, דופלקס, זאת אומרת שיורדים למטה. בואו נראה רגע, הנה יש פה פיר של המעלית, תראה להם. פה יהיה גישה לנכים. בואו, חברים, בואו תצטרפו אליי, נעלה רגע לקומה שנייה. עולים לקומה שנייה, בואו תקעו אחריי. אוקיי, כאן יהיו שתי דירות דופלקס. זאת אומרת, כאן, סליחה, כאן זה שתי דירות. אחד, שתיים. למעלה יהיו עוד שתי דירות שהם דופלקסים שעולים גם לגג. תראו כמה התקדמנו מאז. בואו תראה להם רגע משהו, בואו רגע. תסתכלו מה הולך כאן. פעם אחרונה שדיברנו, רק הקימו את הרלסים, את הפלדה. את הבסיס, את השלד של הבניין. כאן תסתכלו מה הולך, כבר יש לנו כאן אינסטלציה, הכנות לאינסטלציה, עברור, ועובדים כבר כאן על מחיצות. חבר'ה, עוד פעם, 125 קליפטון פלייס, פרויקט מצוין, זה הדיווח לפעם, עד לפעם הבאה, כל טוב לכולם.